שלום חברים, אני אורי הביר הזה שעכשיו מנופף לכם ביד, וזה אילי המפלצת עוגיות, הדבר העסקית עם החליפה, וזה הערוץ החדש שלנו, UI-Craft.il. היום אנחנו בוודי קראפט בפרקור בספידרן. מי שלא יודע, זה סוג של פרקור ענק כזה, וזה הפרק הראשון של היום. זה סדרה חדשה שאנחנו עושים, קוראים לה סיפור שרתים. אנחנו נסקר כל שרת, ה-IP יהיה בדיסקריפשן. אנחנו נסקר כל שרת ב3 פרקים או יותר, נגיד אם ייקח לנו הרבה זמן. בוא נתחיל. אז בוא נתחיל, בינתיים אנחנו נספר לכם מעצמנו. אני אורי כהן מקיבוץ יסור. אני אוהב לשחק מיינקראפט. אני עולה לכיתה זין, וזהו, זה כל מה שצריך לעשות. אני בן 12 ולנו החמור. אני בן 13 מנהריה, מת, לא מנהריה, ואני עולה גם לפרקור בפרקור שלו. אז אנחנו נתחיל בפרקור ובאותו זמן נתחיל, כמו שהוא אמר. אני שוב נופל. וואי, פעם לא מצליח. אתה עדיין גרוע בזה? כן. טוב, אז אילי עדיין גרוע בזה, ואנחנו רוצים לדבר איתכם על הערוץ קודם כל, הכי חשוב בינתיים. זה הערוץ החדש שלנו, קוראים לנו UI-Craft.il, ואנחנו נעשה בעיקר מיינקראפט, אולי אנחנו נעשה עוד משחקים. מה אולי? נראה. אנחנו נעשה עוד כמה משחקים חוץ ממיינקראפט, כמו אילי בעיקר יעשה את המשחקים האחרים, אני אעשה בעיקר מיינקראפט. אנחנו נעשה כל מיני מודים של מיינקראפט, נעשה מלא דברים בעקבות בקשות שלכם. אם תבקשו, כנראה שזה יקרה. אם תבקשו מאיתנו איזה מוד או משהו, או שרת מסוים שאתם רוצים שנעשה עליו סיקור כמו שאנחנו עושים וודי קראפט, אז אנחנו נעשה. כל הזמן אנחנו ללמוד איך עושים את זה. אנחנו נשחק הרבה עם חברים, נשחק הרבה עם סאבים כשיהיה אפשר, כשנוכל. נעשה הרבה דברים. וודי קראפט, אני רק אדבר עכשיו בקצרה על השון. מי שלא מכיר וודי קראפט שרת כמו וודי, יש פה פריזון, שזה משחק מאוד מגניב. כן, זה משחק נחמד. אני הכי אוהב בשרת, לא יודע מה אני הכי אוהב, אבל יש כאן, נראה לי אני הכי אוהב, נעשה גם בשרת הזה בלוקס ויז זומביז. אם אתם, כמו שאתם רואים, זה פרקור מאוד ארוך, אם אתם מכירים, הוא ייקח לנו יותר מפרק אחד. כן, נעשה אותו בכמה פרקים. את הפרק הבא על וודי קראפט נעשה במשהו אחר, ונמשיך את זה נראה אם נמשיך או לא. יכול להיות שנשאיר את הסיום שלו לכם, אנחנו בטוחים שרובכם יצליחו. אם לא, אז אתם נובים. יש כל מיני פרקורים. עכשיו נחזור לפרקורים. יש כל מיני פרקורים. אני ואורי, יש עכשיו חופש גדול, אנחנו יכולים לצלם כמה שאנחנו רוצים, מתי שאנחנו רוצים. כן, אנחנו נשתדל להעלות סרטון פעם ביום כנראה. אולי אפילו 2 ביום ונעלה אותם בוא נעשה ככה שכל סרטון, אם אתם נותנים לנו יותר מ30 לייקים, אז יהיה עוד סרטון באותו יום. נשתדל לעשות עוד סרטון באותו היום. סבבה? אורי, איזה כוכב אתה? כן, סבבה. אבל איזה כוכב אתה? אני עכשיו בחללית, אני נכנס לחללית. מה בחללית? אני בכוכב השחור הגדול הזה, כמו שזה לא יהיה. שלהן? אז יש... לא, ש-left for easy, straight for hard. אתה יודע שאתמול ששחקתי בזה עברתי את שבתאי? כן, גם אני, אבל נפתלתי אחרי שבתאי. זה קל, שבתאי. טוב, זה קשה.
חושבת שאני מלך הפרקור יותר מדי אורפי. כן, אילי כל כך טוב שעברתי אותו. משהו שאנחנו יכולים להגיד לכם, אנחנו אוהבים פוקימון. כן, אנחנו מאוד אוהבים פוקימונים שנינו, אז אנחנו נעשה הרבה דברים. ואני אפילו חתולה. אתה מה? חתולה. כן, אתה... אני חתולה בסדר, רק שתדעו. אל תגלו לאורי. כן, אל תגלו לי. אז כמו שאתם מבינים, אנחנו, כמו שאמרנו, אנחנו מאוד אוהבים פוקימונים, ואנחנו נעשה כל מיני דברים של פוקימונים. נעשה אולי פוקימון אמרל, נעשה... אני עושה כבר פוקימון לייב פלטינום. נעשה... אני אעשה כזה כל יום חמישי. את הטופ 5 של סוג. כן, כל יום חמישי אנחנו נבחר איזשהו סוג של פוקימון. זה משגע אותי בחללית הזאת שאני מאבד את הג'אמבוסט בדיוק שם. אני לא חושבת שאפשר לאבד את זה, אבל... הנה, אתה רואה איך שאני קופץ כמו ברגיל. וזה אמור להיות כאן קפיצה של 2 בלוקים. וואו, זה קשה. מה זה, איפה אתה בשבתאי? לא, אני במבוך הענק. וואי, זה קל, זה כל כך קל. אתה היית במבוך הכתום? כן, אמרתי לך שעברתי את שבתאי. שזה אחרי החללית. כן, אני יודע, עברתי אותו. עכשיו יש לי רגע לא לבזבז קפיצה, לא לבזבז קפיצה. אז כמו שאמרנו, אז אנחנו נעשה כמה פרקים. יש לי עריך. נעשה כמה פרקים ואנחנו נשתדל... תגידו לנו בתגובות, רציתי להגיד... מה אתם רוצים שנעשה? מה אתם רוצים שנעשה וכמה זמן אתם רוצים כל סרטון. אורי, אני יודע שזה לא קשור עכשיו, אנחנו באמת חייבים לעשות את המייפל סטורי הזה, שהוא יכול לעשות את זה אתה לבן. כן, אני אעשה לבד גם מייפל סטורי. עם ההוא. ויהיה, כן, אני מאוד... כי יש לי, אני לא סובלת את המחשבים. אוי שיט, נראה לי שיצאתי מהצד השני. כן. טוב. זה פרקור ממש ארוך, אני תקוע במבוך הזה. אנחנו נעשה בערך 20 דקות ממנו. כן, בינתיים עשינו משהו כמו 8-9 דקות. אנחנו נעבור אותו בסופו של דבר. כן, כתוב לך בשעון, התחלנו לצלם שזה. יש לי 4 דקות. כי אני כל הזמן מתתי וכל פעם כאילו אני הרבה פעמים מתי בהתחלה וכל פעם שאתה מת בהתחלה אז כזה מתחיל לך את השעון מחדש. טוב, אז אנחנו נראה כמה זמן אנחנו נעשה. ויש לכם העדפות, תגידו כמה זמן אתם רוצים שיהיה כל סרטון. וכל מיני דברים שאתם רוצים שנגיד ונעשה. אנחנו נשחק עם חברים שלנו שמבינים בכל מיני. אנחנו נשחק עם כל מיני. ואם אתם שואלים נגיד אורי, מה אתם נעשה לכם עם פרקס? אנחנו מצלמים עם פרקס, מרנדרים סוני וגאס, שזה התוכנה הכי טובה לדעתי. סוני וגאס, אתה יודע שאפשר אפילו ליצור שם סרטונים? אבל במלאה. כן, אבל... זה עולה $500. כן. טוב, אני עכשיו בשבתאי. לא, אני שוב נופל מהחללית. אני עכשיו הגעתי לשבתאי. אני בחלל, אני... לא, נפלתי, לא. נכון זה קשה? אני מתחיל עכשיו את כל המבוך הכתום מחדש נראה לי. כן. לא, יש. לא, מה פתאום, יש... כן, יש צ'קפוינט. צ'קפוינט מטורף. כן. אם אתם חושבים למה אני כזה גרוע בפרקור, כי אני עושה אותה על מצב של F5-1, לא זה שרואים את הפנים. באמת? למה? מה? כי זה מגניב, אני נתתי לעצמי אתגר. אילי עושה את הפרקור עם מזווית ראייה כזאת. תראה להם. כן, אני... זה כיף, אתה יודע, זה קל, אתה רואה את הדרך. טוב, אני לא אוהב את זה, לך על זה. נראה מי בגלל יצליח יותר. בגלל זה אני הרבה נופל. כי זה קצת קשה לשלוט עליו. תאשים את הזווית ראייה, כן. שיניתי. לא, וואו, אני סנטימטר מהצ'ק פוינט. אם אתם שואלים איך זה ששקט ואנחנו יש לנו שקט עכשיו, ובסרטונים אחרים לא כל כך יהיה שקט. כן, עכשיו דברים קטנים. עכשיו יחסית שקט. כי אתה יודע, חוף יום שבת או יום שישי מחר גם נצלם. נכון? חייבים. נפלתי. אורי, אני מתעורר ב-12. תשתדל.
למה באיזה שעות אתה מתעורר? לא יודע, 9, 10. מה? אני לא מאלה שיושנים הרבה. טוב, אז... רגע, רק שתדעו, אורי יעשה כל מיני דברים של... כאילו יש לנו תוכניות גם ביחד וגם לא ביחד, וגם כאילו תוכנית כל אחד משלו. נעשה כל מיני... אני אעשה קרייזי קראפט, או שנמצא דרך לעשות ביחד. אבל יש לי קרייזי קראפט. יש לך קרייזי קראפט? ברור. נמצא דרך איכשהו לעשות ביחד. מה בעיה, שמעתי מורדים? כן. וואו, איכשהו נהייתי עכשיו ממש גרוע. כן, זה לא שהוא נהיה, זה... אני בתוך המבוך הקטן שהוא קל עכשיו. אתה רק עכשיו במבוך הקל? קטן, הוא לא קל. קטן. אבל הוא קל. אבל הוא קטן. בוא נקרא לו הקלטן. נגיד. אוקיי, הנה מתחילים כאן, ואז הולכים... אני עוקב אחרי מישהו באמת. לא, יואו. שבתאי זה קשה. מי שלא הבין, עכשיו אנחנו בטבעות של שבתאי. אני יצאתי מהחללית, נכנס למבוך הגדול. אני עוקב אחרי מישהו. שהוא בטח ידע את הדרך. ביי. ידע כמורי. הוא לא ידע את הדרך. לא יודע. הוא לא ידע את הדרך. אני מנסה... שיט. שיוצאים איתו. תצילו, אני מת, תצילו. טוב, אנחנו נראה לי הכי גרועים במפה. במשחק. כרגע. מה אתה אומר? דבר בשעות לך חמוד. למה? למה? איפה אתה עכשיו? בתוך המבוך הענק. ואני בשבתאי. ואני לא מצליח לצאת ממנו. נכון, זה קשה. אמרתי לך שזה קשה. זה קל. זה הגדל. לא. מצאתי את הדרך. מי שלא שם לב, מי שממש עיוור, אנחנו הרבה מתים. וואו, מישהו עכשיו סיים. מי? מישהו עכשיו סיים. וואו. שבתאי זה פשוט קשה בטירוף. אתמול שניסינו את זה, אורי? מה? אתמול שניסינו את זה, ראיתי האקר. כן? וואו. כן, הוא עבר דרך חקירות. במבוך. איזה עוזר זה היה לעוף כאן? מה, בתוך המבוך? מי ששומע קצת רעשים, אז סליחה, אנחנו ממש מצטערים. אנחנו נקנה ציוד מקצועני. ב-20 סאבים, יודעים מה? נעשה עסקה. אני והצופים. ב-20 סאבים נקנה ציוד עובד. אל תתערב עם הצופים. תנועה חזקה. זה דיל, זה לא התערבות. אתם תעשו 20 סאבים ואנחנו נקנה ציוד. אורי במאפיה מול הצופים. מול מחנה הצופים או משהו כזה. הצופים זה לא תנועת נוער. כן. תנועתית הזאת. כן. אורי, אני בשבתאי, הדבקתי את הפעם. שיט. טוב, אולי עכשיו מדביק אותי. אני מאבד את היתרון שלי. אורי, כמה זמן אנחנו מצלמים? לא יודע, משהו כמו רבע שנה. יש לי ניסיון בוא נמשיך כי אני מתתי ממש הרבה. סוף עברתי את שבתאי. לא! וואו, הייתי כל כך קרוב. מה, עכשיו אתה חוזר להתחלה? להתחלה של שבתאי. כן. הנה אתה. הנה אילי, זה המפלצת זוגיות עסקים, או איך שלא החלטת לקרוא לזה. מפלצת העוגיות העסקית המדהימה. כן, זה. אני הגעתי לשם, ואז החלקתי מהבלוק שלהם. זה ממש קשה. זה קל. זה קשה. תראה, אפילו לא נפלתי עוד פעם. מה, איך, אתה אמרת מקודם שמטת מלא פעמים. לא, פה בשבתאי עוד לא נפלתי. מה, בשבתאי, אני לא מתתי עד שבתאי. הנה אתה. אני עוד לא מתתי בשבתאי. הבנתי למה נתנו לנו ג'אמפוס. זה יהיה כאילו בחלל. הבנת? שקט! שקט, תנעלם. אני מנסה לישון. אמרת שהם הלכו לבריכה, לא? אני עוקב אחרי מישהו, אולי הוא יעזור לי לרמות. אני הצלחתי לרמות
לא, וואו. כמו שאתם רואים, אורי הוא צ'יטר ואני הילד המלאך בחבורה. לא, נפלתי משבתאי. זה עשה לי איכשהו צ'ק פוינט. כמו שאתם רואים, אורי הוא הילד הרע ואני המלאך. אני? אתה הרע. אתה אמרת שהצלחת לרמות? אני לא מרמה. אני כמו חופני. לא, זה כאילו לא, זה לא רמאות. אני הצלחתי לעלות, נכון אתה הולך בטבעות של שבתאי, אני הצלחתי לעלות על שבתאי. אתה יודע כמה פעמים הצלחתי? אני פשוט לא מצליח לעלות בזה רק פעם אחת. לא, אתה יודע כמה פעמים עליתי ונפלתי עכשיו? כמה? למה זה כל כך קשה? איזה מגניב זה אם היה כאן טיפי, היינו יכולים לעזור אחד לשני. מה לעזור? אתה צריך שאני אעזור לך. לא אני לעזור, לא אתה צריך. בגלל זה אני מוביל עליך, כי אני צריך כל כך הרבה עזרה. אורי הוא גם הציני הסיני. כן, אני הציני. הסיני. לא. עברת את שבתאי? כן. מה? עלית עליו, נכון? עוד לא עברת את הטבעות. אני עברתי את שבתאי. לא, נפלתי, אני במטאור. מה זה? איך עברת? תעזור לי, חולים אותו. לאן עולים? כי כל פעם שאני עולה על שבתאי אין לעלות. כפי שאתם רואים, אנחנו לא כאלה טובים. אולי ואל תגיד שאתה טוב, כי אני מוביל עליך אורי הוא סתם פה. ומעכשיו אורי, קוראים לי פוקימאסטר יואן. הבנת? מי שלא הבין למה לערוץ דברים ככה, לא, מתתי אותו. אז קוראים לנו ככה כי יו זה התחלה של אורי ואי זה התחלה של אילי. אם רק היה אפשר לשבור פה בלוקים הייתי מסיים את התחבור הזה בשנייה. כן, אם היה אפשר לשבור בלוקים אז הייתי גם אף. אז מה הייתה? אז הייתי אף, כי זה היה בקריאייטיב. יופי, אני עברתי את שבתאי, אני עולה על שבתאי, למה אין צ'ק פוינט בשבתאי? הלוואי שתיפול. תודה, גם אני אוהב אותך. תיפול כדי לבדר את הצופים. אבל הם רואים את זה ממך. אז מה? לא נורא. פאק, אני באמת מפחד ליפול. אני אגיע לשם. לא, נפלתי. אין היום בלי אורי, צריך ללכת לתוך השחור הגדול הענקי המוזר הזה? כן. יש שם צ'ק פוינט לפני? כן, יש בשחור הזה צ'ק פוינט. הנה אורי, אני מאחורי אורי. אוף, מילה הצליח. אז I'm the real American. מי שדואג לאינטרו, יהיה לנו אינטרו. זה החלק נראה אנחנו הולכים לסיים את זה מתי? אולי נסיים את זה בפרק. מה? אולי נסיים את זה בפרק. זה לא נראה לי הולך. גם לא בקרוב. הוא רוצה אותנו פה. בתוך החור שחור. לא, נפלתי. אני הייתי כל כך קרוב לדבר השחור והענק הזה. זה נראה לי חור שחור. כן, נראה לי גם. הניסיון שלי עם כוכבי ים. כן, אולי מומחה בכוכבי ים. פוקימונים. בגלל זה קוראים לי פוקימאסטר יואן. באמת, זה השם שלך? כן. נדוש. מה נדוש? מה זה נדוש? מה אתה יגאל של שילון? מתי? או שלא קוראים לו שלום קורא? זה לא יודע. הנה אורי, בוא נדחוף אותו. פוקימון, אבל נדחוף לכולם. וואו, יאללה. אורי, אני מרמה, אורי, אני מרמה. מה? אני מרמה. אני עוקב אחריך. אני לא בטוח שזה נקרא רמאות. כן, כי אני לא מקורית. כן, נראה לי שהם הבינו שאתה לא מקורי. לא, וואו, לא. וואו, אורי נפל אמריקה. גם אני נפלתי. מי שבנה את זה אז הוא... טרול רציני. הוא מה? הוא טרול. למה טרול?
טרול עם האנשים. אוקיי, אני זורם. אתה לא יודע מה זה טרול? לא, זה נפלתי. אחר הירוק הזה. אחר הירוק הראשון או אחר הירוק השני? הראשון. טוב, אילי, נראה לי שכאן נסיים את הפרק. לא. אנחנו מציינים כבר 20 דקות. לא. לא? לא. טוב, אני אילי, רוצה שזה יהיה. לא! סתם. אנחנו מצלמים עד 25 דקות. לא. בוא רגע, תמות רגע, בואו נסיים את הפרק בסטייל. לא, אני לא מת. אני עובר את הפרקור הזה עכשיו, ב-25 דקות האלה שנפלתי. יופי, אז בואו נסיים את הפרק שנפלתי גם. וגם את הסטייל. יאי. חברים! הנה, אילי. הגיע הזמן לסיים. אני כל כך מתרגשת. יאללה, אילי. תעמוד לידי. אני מתרגשת כל כך. יופי. אז אמרה קריס המנהלת. בזאת אנחנו גומרים את הפרק הראשון. אני קופץ. אתה קופץ. טוב, אז אנחנו מקווים שתצפו. אורי, מה אמרת? טוב, רגע. לא נפלתי, אני על השחור הזה, תראה. איפה אתה? פה על השחור הזה, תראה. טוב, אז אני ממשיך את הפרקור. אני אנסה. הנה. אוקיי, הגעתי לך. לא, למה נפלת? טוב, ביי חבריי. טוב, אז אנחנו מסיימים כאן. אנחנו רוצים שתראו את הפרק הבא. תכתבו לנו מה אתם רוצים, כמה זמן אתם רוצים כל פרק. תציעו לנו שרתים לכל מיני דברים. תנו לנו קצת. אז יאללה ביי.